איזה מסלול! איזה מסלול, אתם תזכרו את גדעון הרבה זמן. אפילו שלא המצאתי את המסלול הזה, אבל תחת אחורה עם רקס אחורי ולתת לאופניים לזרום, לא לעצור. שהלכנו זה גם בשביל לא, חץ לפה. תמיד תחת אחורה וכשיש קפיצה או ירידה ולתת לאופניים לזרום, לא לעצור. ורק ברקס, כאילו, נגיעות קטנות בברקס ביד הימנית. אבל לתת לאופניים לזרום, כי אם אתה תעצור באמצע קפיצה או באמצע ירידה חזקה אתה עף קדימה. ברור. תיאורטית זה ברור. ברור.